שבועים אחרונים דיברנו בנושא של מוקצה בשבת. שבוע שעבר, דיברנו על דיני כלי שמלאכתו להיתר. היום בעזרת השם ניתן כמה דוגמאות וכמה דברים שקשורים, הלכות שקשורות לכלי שמלאכתו לאיסור. בגמרא במסכת שבת בדף קכ"ד כתוב שיש כלים בשבת שהרי אסורים בשימוש, כלים שמלאכתם לאיסור, כך שמם. למה הם נקראים שמלאכתם לאיסור? כיוון שהם עודים לדבר האסור, למלאכה האסורה בשבת. כלומר שאת אותו מלאכה, אותה מלאכה שעושים בכלי הזה, אסור לעשות אותה בשבת. אז הכלי מוגדר ככלי שמלאכתו לאיסור, שמיועד לדבר אסור. כתוב שם בגמרא שאסור לטלטל את הכלי הזה רק בשני אופנים. או לצורך גוף הכלי עצמו, לשימוש בכלי עצמו, שזה נקרא גופו, או לצורך מקומו, לצורך המקום של הכלי. דוגמה קלאסית שמובאת בפוסקים בסימן שנחת, פטיש אסור להשתמש בו בשבת. זה כלי שמלאכתו לאיסור. למה? בדרך כלל מה עושים עם פטיש? קובעים איתו מסמרים בקיר. לקבוע מסמר בשבת, לתקוע מסמר בשבת זה אסור. זה בונה. אז הכלי הזה, הפטיש הזה, יש לו שם של איסור. אבל לצורך גופו של הפטיש, אם אני צריך את הפטיש עצמו לדבר המותר, כגון לדוגמה, לפצח בו אגוזים. אין לי את הכלי הזה שמפצחים בו אגוזים. אני רוצה עכשיו לקחת את הפטיש עצמו, לפצח בו אגוזים, זה נקרא לצורך גופו. זה נקרא לצורך גופו. גוף, הכלי עצמו, זה מותר. צורך מקומו, זה צורך מקום הכלי. אם הכלי נמצא לדוגמה על הכיסא או בשולחן, וזה מקום שזה מפריע לי ואני צריך את המקום, תודה רבה. אז מותר לי, עבדו חמי, זכר למצוות. אז מותר לי לטלטל את הכלי לצורך גופו או מקומו. אז גם מקומו מותר, לא רק גופו מותר. זה דוגמה פשוטה וזה הגדרה של כלי שמלאכתו לאיסור. כן. סיר, עכשיו מודים שהמים הולכים לסגר, ואין מים. אפשר לקחת סיר שהוא כלי שמלאכתו לאיסור ולמלא בו מים? טוב, אתה כבר מגיע ישר לתשובות של גדולי האחרונים. שואל רבי אילן היקר, שאלה טובה. הוא שואל, מה הדין סיר? קדירה, סיר שמבשלים בו. האם יש לו, האם נקרא כלי שמלאכתו לאיסור או לא? לכאורה אפשר לומר שכן. למה? כי מבשלים בו. הוא מיועד לבישול. מצד שני, אפשר להשתמש בו לדברים אחרים. כגון לדוגמה, לאחסן בו דברים, אפילו בקר, לא בחם. בהיתר ולא באיסור. אז זה מחלוקת באמת, האם סירים זה נקרא כלי שמלאכתו לאיסור או לא? התשובה היא, במקום שיש צורך להשתמש, אפשר לטלטל את הסיר. אתה אמרת מים, אפשר גם פירות, לאחסן בו ירקות, פירות וכיוצא בזה, או שאר מאכלים, זה מותר. אבל אם אין צורך, סתם לטלטל אותו, עדיף שלא. יש בספר גדולות אלישע, הגאון רבי אלישע דנגור, זצ"ל, הוא היה רעבד בגדד, בזמנו של הבן איש חי. לפני 110-120 שנים, יותר אפילו. והוא כותב לאדיה, שכדרה לא ברור שזה מוקצה. לא ברור שיש לה שם של כלי שמלאכתו לאיסור. אבל כיוון שזה דבר שהוא לא כל כך ברור, גם הביאור הלכה נגע בזה בסימן שנחת, זה לא כל כך דבר ברור, כמו שהזכרנו מקודם. אז לכן במקום שאפשר, בלי, עדיף לי. מקום שאי אפשר ואין איזשהו כלי חסון אחר וכיוצא בזה, אז הוא רשאי לטלטל את הסיר. יש לנו הרבה סוגים, יש לנו הרבה כלים שנקראים כלי שמלאכתו לאיסור, ניתן כמה דוגמאות, כגון לדוגמה סרגל, מחק, מחדד, מספריים, כן על זה הדרך, כל הכלים האלו שבעצם עומדים לדברים, למיועדים למלאכות, שהמלאכות עצמם אסורים ביום שבת, אז יש לו שם שכן שמלאכתו לאיסור, לגזור בשבת אסור, למחוק בשבת אסור, כן, למדוד, רק מדידה של מצווה מותר. וכן על זה הדרך, כתיבה, עת, עיפרון, כל הדברים הללו, כל זה נקרא כלי שמלאכתו לאיסור. יש, מה? אז למה מותר? כיוון שזה נקרא לצורך גופו. כלי שמלאכתו לאיסור, לצורך גופו מקומו מותר. הדוגמה שאמרת עכשיו רבי דוד, זה דוגמה יפה. הוא רוצה לקחת את המספריים, לחתוך עכשיו את השקית של החלב. זה מותר. זה נקרא טלטול של כלי שמלאכתו לאיסור, טלטול לצורך גופו, גוף המספריים. גופו זה הכוונה הכלי עצמו, לצורך גוף הכלי עצמו. אני רוצה להשתמש בגוף הכלי עצמו לדבר המותר. אז זה מותר. אבל אם זה דבר אסור,
כמו לדוגמה, לגזור איתו דברים אחרים, אז זה אסור. אבל לצורך דבר המותר, זה יהיה מותר לי. זה נקרא טלטול לצורך גופו, לגוף, בגוף הכלי, כמו הפטיש. שאמרנו מקודם, פטיש, לקבוע איתו מסמר אסור, אבל לפצח בו אגוזים, זה מותר, אני צריך את גוף הכלי לדבר המותר. זה מותר. יש נידון באחרונים, שאלה מאוד יפה, מה יהיה הדין לטלטל כלי של מחתור לאיסור בהערמה? מה זה בהערמה? יש לי באמת כלי שאני יכול להשתמש בו, כלי של מחתור ליתר. רק מה? נתקע לי פה, יושב פה על השולחן או על הכיסא, כלי של מחתור לאיסור. עכשיו, אני יכול להשתמש, אני יכול גם להשתמש בכיסא אחר. רק מה? או במקום אחר. לא במקום שנמצא בו הכלי הזה. רק מה? אני אומר, תראה, כלי שמחתור לאיסור מותר לצור גופו מקומו. אם מותר לצור גופו מקומו, אז מה הבעיה? אני ארים את הכלי הזה, ואני אשתמש איתו, באמת אני לא צריך אותו, אבל אני אשתמש איתו כי אסור סתם לטלטל אותו, לצור גופו מקומו מותר, אז אני אשתמש איתו לצור גופו, אני אעשה איתו איזשהו דבר, פטיש, אני אפצח בו אגוזים, כן? ואז אני אניח אותו במקום שאני רוצה. אף על פי שיש לי מקום, אף על פי שיש לי גם כלי שמחתור ליתר. למה לטלטל לדבר אסור? יש באמת, רוצים להחמיר בזה. יש שומעים, מה פתאום שנתיר לך? זה נקרא הערמה. הערמה, כיוון שאתה רק רוצה את המקום וזה מפריע לך, למה שנתיר לך? מצד שני אפשר לומר, מה זה משנה, הערמה או לא הערמה? כלי שמחתור לאיסור, צור גופו מקומו מותר? מותר, יופי. אז אני עכשיו מטלטל אותו. אני משתמש איתו לצור גופו, דבר המותר, פצח בו אגוזים, ואז ממילא, הנה, זה עובר למפרע שמה, שאני מטלטל אותו לצור דבר המותר, כאילו בהתר הכוונה, סליחה, לא לצור דבר המותר, בהתר, ואז אני אלך אותו איפה שאני רוצה. העיקר שלי הוא מה? שהוא לא יהיה פה על השולחן. העיקר שלי שהוא יהיה במגירה. מורנו ורבנו בילקוט יוסף, הראשון לציון בילקוט יוסף כותב, שמותר לעשות את זה. למה? כיוון שגם אם זה מחלוקת, אין לנו כל כך דברים מפורשים בזה, זה סברות בדרבנן. הרי הזכרנו בשיעור הראשון שמוקצה זה דרבנן, זה לא מהתורה. כיוון שזה דרבנן, אז בדרך כלל שיש לנו מחלוקת בדרבנן, ספק דרבנן לכולם. זה לא כלל לכל דבר. יש מקומות במוקצה שמרן בעצמו כותב, להחמיר, לאסור. נתנו שבוע שעבר כמה וכמה דוגמאות של דברים שמרן אסר אותם, אפילו שיש בזה מחלוקת. אז תגיד, ספק דרבנן לכולה. ושלא בכל מקום מרן אמר מחלוקת בדרבנן, ספק דרבנן לכולה. אבל מקום שאין לנו גילוי מילתא, אין לנו ראיות מפורשות בבית יוסף בשולחן ערוך, זה באחרונים, אז מצד אין אפשר להקל בזה. יש כאלה שרוצים להגיד שזה תלוי בחקירה, האם טלטול מוקצה בשבת, צורך גופו מקומו, זה תחויה או הותרה? את הכלל הזה אנחנו מכירים מפיקוח נפש. התורה אמרה שפיקוח נפש מותר בשבת, נכון? חי בהם, שלוש ימות בהם. או חלל שבת אחת בשביל ששמו שבת יותר הרבה. אז מותר לפקח נפש, מותר לחלל שבת, לפיקוח נפש בשבת. כשהתורה אמרה שמותר לחלל שבת לצורך פיקוח נפש, מה התכוונה התורה לומר? התורה אמרה, תשמע, נכון שמותר, אבל תשתדל לעשות כל מה שאתה יכול בשינוי, ולמעט בכמה שיותר במלאכות בחילולי שבת. מותר לך, אבל תשתדל למעט כמה שיותר. אפשר שלא. אולי התורה אמרה, אם מותר, אז מותר לגמרי. אז אל תתקמצן. אם צריך, תעשה. למה? כי יכול להיות שזה בהיתר של פיקוח נפש. סתם לעשות דברים שלא קשורים לעצם המלאכה, לעצם החילול, לצורך פיקוח נפש, אף אחד לא יתר. אנחנו מדברים עם כל משהו כן קשור, שאתה כן יכול למעט בו. אבל מצד שני, יהיה לך יותר קל. האם יהיה מותר לי או לא? אז זה תלוי במחלוקת של הראשונים. האם שבת הותרה בפיקוח נפש? הותרה, הכוונה, היתר גמור, או ששבת חויה? זה דוחק. רק דחו. השבת נדחתה מפני פיקוח נפש, אבל לא שהיא הותרה. מפני... אותו דבר, יש רוצים לומר, איך? מחלוקת ביסור דאורייתא. זה הגדרה, מה שאמרתי עכשיו, בפיקוח נפש, אפילו שזה דאורייתא. מה יהיה הדין במוקצה, מה שאמרתי מקודם. הוא רוצה לטלטל בשביל להערים. הערמה, באמת, הוא לא צריך את זה, רק זה מפריע לו. הוא יכול לשבת בשולחן, הוא יכול לאכול, גם לשבת על הכיסא, יש לו מקום, אין בעיה. אבל הוא אומר, תשמע, הרי צור גופו מקומו יתירו, אז אני אטלטל אותו וישתמש בו צור גופו, ואז הרי הוא בכלל היתר, אז אני אניח אותו איפה שאני רוצה. האם זה נקרא הותרה או תחויה? יכול להיות שזה תלוי במחלוקת הזאת. אם הוא קצה כלי שמלאכתו לאיסור, לצור גופו מקומו הותר, התירו, כדין הותרה, אז זה מותר לגמרי, אז אני לא צריך לחשוש עכשיו להערמה וכל זה. זה מותר, מותר, אז תיקח אותו ותעשה אותו שאתה רוצה. אבל זה רק דחוי, זה רק כמו תחויה, כמו ביקוח נפש, אני אומר כמו, כן? כמו בתחויה, אז למה שנתיר לך בהערמה?
אבל אפשר לומר אחרי הכל, גם אם נאמר שזה דחויה, אולי במוקצה שזה רבנן יקלו. באמת ככה המסקנה. המסקנה של הרב באלקוט יוסף, שיהיה מותר גם בהערמה לטלטל כלי שמלאכתו לאיסור, יצרו גופו מקומו. זאת אומרת, כמו שהזכרתי מקודם, מה זה בהערמה? שבאמת הוא יכול להסתדר גם בלי זה. אבל הוא רוצה, זה יותר נוח לו. הוא לא רוצה שהפטיש יהיה פה, לא רוצה המספריים יהיו פה, זה מפריע לו. אז ייקח אותם, משתמש בהם לצורך גופו, כן? או לצורך מקומו, כמובן, זה יותר פשוט, ואז אני אותם במקום שלהם. יש שאלה גדולה בפוסקים בנושא הזה של כלים שמלאכתו לאיסור, האם כשהתירו לנו לטלטל כלי שמלאכתו לאיסור, צור גופו מקומו, האם היית צריך להשתדל למעט בהילוך או שלא? אחרי שאמרנו לך צור גופו מקומו מותר, קח אותו איפה שאתה רוצה. לדוגמה, יש לי עכשיו כאן את הפטיש על השולחן. מותר לי לטלטל אותו צור גופו מקומו, או להשתמש בו בו עצמו, או בגלל המקום. אין בעיה. השאלה, איפה אני אניח אותו? אני אניח אותו פה במגירה הכי קרובה, או שאני מעדיף שהוא יהיה במקום שלו. איפה המקום שלו? יש איזה מחסן צדדי פה לידי, ששם אני שם את כל הכלים, כל הכלי מלאכה שלי. אז זה או יפה מאוד, זה גם תלוי במה שאמרנו מקודם. אם נאמר שהטלטול צור גופו מקומו, זה הותרה, אז הותר לך, קח אותו איפה שאתה רוצה. אבל אם ממש איזה דחויה, אז זה רק בדוחק. אז תשתדל למעט כמה שיותר בתיד. מינימום, בדיוק, תשתדל טלטל אותו כמה שפחות. מינימום טלטול. המסקנה היא שזה מותר. כמו שאמרתי לכם מקודם. כיוון שזה מחלוקת בדרבנן, ספק דרבנן כולה. לכן, אדם שלוקח כלי שמלאכתו לאיסור, יכול לקחת אותו לאיפה שהוא רוצה. כן, לא עכשיו התחיל לטייל איתו כל השבת. אלא הכוונה שהוא לוקח אותו למקום שהוא רוצה, שהוא חפץ בו. כמו שאמרתי מקודם, הפלייר הזה, הפטיש הזה, הוא ייקח אותו, הוא לא חייב עכשיו להרים אותו מפה, לשים אותו פה במגירה. הוא יכול לקחת אותו לכלי עבודה, אם הוא צריך. יש עוד שאלה, האם יהיה מותר לי ביום שבת, שאני מטלטל כלי שמלאכתו לאיסור, להעביר אותו מיד ליד, ומה יהיה הדין? למסור אותו לחבר שלי. הרי לטלטל אותו, צור גופו מקומו מותר. אז נגיד עכשיו זה פטיש, זה נמצא פה. זה מפריע לי. מותר לי לטלטל אותו, נכון? צריך מקום, אני צריך את המקום הזה. לא מפריע לי, הכוונה אני צריך את המקום, כן? אז מותר לי, הנה הרמתי אותו. עכשיו כשהרמתי אותו, האם אסור לי למסור אותו ליד השנייה, להעביר אותו ליד שנייה? או שמותר? ועוד שאלה, האם כשהרמתי אותו, האם אחרי שהרמתי אותו, האם מותר לי למסור לך אותו? לא. תעשה טוב, אשים אותו שם במגירה, או לא? אסור. למה אתה אומר שאסור? תגיד סברה, אתה אומר נכון, תגיד אבל. אתה צודק. שמעתי בשיעור. שמעת בשיעור, שמעת, זה תשובה של יהודי צדיק. שמעתי, הרב אמר אסור, הרב אמר אסור, מה אתה שואל שאלות, כבוד הרב? מה אתה שואל שאלות, למה אסור, למה, מה? למה אמרו הגויים? הרב אמר אסור. שייך ישראל. שם ישראל. צודק, זו התשובה באמת. מיד ליד מותר, זה אותו אדם. מה ליד ימין, מה ליד שמאל. אבל למסור לאדם אחר, לא התירו לו, התירו לך, למטלטל, לטלטל צור גופו מקומו, אבל למסור למישהו אחר, בשבילו זה טלטול. הוא לא מטלטל אותו עכשיו ביתר. זה יתר בשבילך, לא בשבילו. אמנם גם הוא יהנה מזה, נכון? אבל מה קשור למסור לו את זה בידו? מה אומר משה? הרב, אם זה בבית עכשיו, נגיד הפטיש הזה. נכון, שעקור נהיה בדבר. נגיד הפטיש הזה. ואני מעביר אותו לילד, אני אומר, שים אותו שמה. הוא גם נהנה מזה, גם בשבילו זה לפיצוח. אז נכון, אמרתי. לא. אם זה לפצח את האגוזים, אז תפצח אתה, אבל למה למסור למישהו אחר? אתה טלטלת. למה תיתן לו לטלטל? למה זה אסור לו? עוד פעם. זה גם לא מותר, אבל זה גם לא מותר. אז מה מותר לו? מה מותר לו? מותר לו להזיז אותו, אם זה רוצה. אז כשהוא יזיז, אתה צודק, תטלטל לכל מקום שאתה רוצה. אבל כשהוא לא הרים, כשהוא לא טלטל, למה שאני אמסור לו? לא, דבר שהוא רוצה לשבור איתו. אז שהוא יטלטל אותו. שתיים שם, הוא רוצה לשבור את האגוז. אם אתה הרמת אותו לצורך מקומו, כן? והמפריע לך, אתה רוצה להיות במקום אחר, עכשיו בא הילד הזה ואומר, תשמע, אני רוצה לפצח בו אגוזים, אז אין שאלה. אנחנו לא מדברים על מקרה כזה. אנחנו מדברים על מקרה... שאתה אומר לילד, כך שים את זה שם. בדיוק, זה לא. אף על פי שבאמת אם הוא היה רוצה לטלטל, היה מותר לו לטלטל. כיוון שצוח מקומו, גופו מקומו, זה לא רק לי, זה לכל בני הבית. אבל כיוון שהוא לא טלטל, הוא לא בכלל היתר, אז לכן אסור לי למסור אותו לחבר. אסור לי למסור למישהו אחר. גם למשל, יש אחד שאוכלים על... אף על פי כן, אבל הוא לא טלטל אותו. הוא לא הראשון שהרים אותו. לכן אין לי למסור אותו לחבר, אסור לי למסור אותו לחבר. הוא כבר לא מפריע, אבל הוא לא כל כך... נכון? כי כבר היתר, זה כבר המטרה שלו, הבעיה הייתה, נפטרה, הבעיה בדיוק. יפה מאוד.
עוד מחלוקת שקשורה לנושא הזה, משנה ברורה בסימן שנחית, מביא שנחלק הוא המגן אברהם והגרה. אדם שהרים בטעות כלי שמלאכתו לאיסור. באמת, לא מפריע לו המקום שלו. באמת, הוא לא צריך אותו לגופו. נגיד הפטיש הזה, הוא לא צריך אותו וגם לא מפריע לו. יש לו 10 שולחנות בבית. יש לו מספיק מקום. רק מה, צריך לדעתו, הרים. עכשיו, אחרי שהוא הרים, האם זה נקרא, כיוון שכבר הרמתי, אז הועיל ואיש תרא, איש תרא. הועיל ואותר, אותר. אז יאללה, הרמת כבר, יאללה, קח אותו לאיפה שצריך. או שלא, מה פתאום? מתי שהרמת ביתר, שזה או לצורך גופו, או לצורך מקומו, אז אין לכן עמי, קח אותו לאיפה שאתה צריך. אבל כשהרמת אותו בטעות, בסדר, טעית, לא נורא, תעשה תשובה, חזק וברוך. אבל מי יתיר לך לטלטל אותו? זה טלטול. זה טלטול מוקצה שאין בו צורך. המגן אברהם אומר, גם אם טעית, אתה יכול להניח אותו איפה שאתה צריך. הגרא אומר, לא, מה פתאום? זה לא יתר, זה טעות. מה שכתוב שמותר לטלטל לכל מקום שירצה, שכתוב בראשונים, זה כשהרמת אותו ביתר, או גופו, או מקומו. אבל לקחת אותו עכשיו בטעות, לאיפה שאתה רוצה, מי יתיר לך לטלטל את זה? לא, החזון איש חולק על הגרא, זאת אומרת, החזון איש מסביר בדעת הגרא, שגם הגרא לא חולק, גם הגרא מודה, שבחייגיו נהיה מותר. זאת אומרת, המשנה ברורה למד בגרא בצורה שונה, לא כמו החזון איש, זה מחלוקת בדעת הגרא. מכל מקום, מרן הרב עובדיה יש לו תשובה ארוכה, ביביע עומק חלקיות, בנושא הזה. האם אדם שהרים בטעות, טלטל בטעות מוקצה, לא לצור גופו מקומו, כדי שמלכתו לאיסור, שלא לצור גופו מקומו, האם נתיר לו לטלטל אותו כבר ממנו, הוא כבר ביד שלו, לטלטל אותו לאן שהוא רוצה או לא, מרן עליו השלום מקל בזה, כמובן זה הכל ראיות, כן, אני רק אומר לכם פסק הלכה, הראיות לזה, יש לכמה וכמה ראיות לזה, שמותר לו לטלטל אותו לכל מקום שירצה, גם אם זה נעשה בטעות, כן. לא כדאי, קצת לתקן את העניין, לקחת אגוז ולשבור את זה. זה דומה, יפה מאוד, זה עצה טובה. מה שבן ציון אומר כאן זה עצה טובה, שכמו שאמרנו מקודם, שבערמה יהיה מותר, אז גם במקרה הזה, טוב יותר שאם הוא כבר החזיק אותו, שיפצח בו איזה אגוז. טוב, אין לו אגוזי, מה יעשה? קוקוס, אין לו קוקוס, מה יעשה? ברור של איזה. אז לכן הגרא, מגן אברהם אומר, אבל זה עצה טובה בן ציון. יושב על הכיסא. נכון. לתקן את מעשיו. לא, כי כבר הרמתי אותו. זה טלטול. לא, שם עברתי איסור ממש, איסור דאורייתא. עכשיו אני יכול לעקור את האיסור, להחזיר את המצב לקדמותו. כאן, מה זה ייתן שאני אחזיר אותו למקום שלו? לא החזרתי למטה לקדמותו. כבר הרמתי, כבר טלטלתי מוקצה. הוא שואל, מה זה שונה מבורר? שונה משונה, בורר, אם הוא ברר באיסור, אז כתוב שיחזור ויברור. למה? שהוא מתקן את מעשיו. אבל פה, מה אתה אומר? אתה אומר, אם כבר הרמת, אז תטלטל עד הסוף. הפשט הוא שכאן לא צריך לחזור אחורה. כאן אתה כבר ביתר. איזה יתר? אתה כבר בטעות. אתה בטעות, אז תמשיך הלאה. כן. אם הוא ברר כבר. כן. הוא עשה כבר איזה, מה זה משנה מה זה אחר? לא, הוא שואל, הרי יש פוסקים שסוברים, נכון, שלא היה לנו מעשה, בדיוק. כן, השאלה אולי זה עוקר למפרע, כמו שהבן ישחי רוצה לומר. אולי כן, לפוסקים שסוברים שתיקנתי מההתחלה, אולי כן? אז גם פה תחזיר את הפטיש. אני חושב שזה לא דומה, כי או, זהו, במוקצה הוא כבר הרים, כבר טלטלת אותו. אז אני אומר לך, אתה כבר בטעות, תמשיך הלאה. לפוסקים האלה שסוברים בבורר, שצריך כן לתקן. מישהו רצה לשאול משהו פה? יש מפתחות של רכב, שבצרור מפתחות. למשל. כן. עכשיו, שואלים הרבה אם מותר לטלטל את המפתחות הללו או לא. אז אתה מפתח שמשתמשים בו, בוא נדבר עכשיו רק על המפתח, בלי צרור מפתחות. המפתח עצמו. אם זה המפתח שאני מניע בו את הרכב, אז זה ודאי קשה מלכתו לאיסור. כי המפתח הזה מיועד לדבר אסור. אבל גם פותחת הדלת. או, יפה מאוד. אבל יש גם מפתח שהוא בדרך כלל גם יכול להיות אותו מפתח שאני יכול גם לפתוח את הדלת. רק השאלה היא כזאת. אם כשאני פותח את הדלת נדלקת מנורה, אז זה עדיין איסור, כי זה נעשה בצורת איסור, על ידי הדלקת אור.
אבל אם אין הדלקת מנורה, אני לא יודע אם יש את זה היום, דבר כזה, אז אין הכי נמי, הטלטול של המפתח הזה יהיה מותר, כי שם של כלי שמלכתו ליתר, של היתר עליו. אז זה מה שאתה מתכוון להגיד, זה בצרום מפתחות, שזה נקרא בסיס לדבר האסור והמותר. כן. אבל זה גם מניח, אתה אותו. זה מניח את האוטו. אז עוד הפעם, אם יש אפשרות... זה כלי שמלכתו ליתר. אבל אני יכול גם לפתוח את הרכב איתו. ביתר, לא באיסור. אז זה כלי שמלכתו ליתר. אז מה הדין במקרה כזה? הוא גם לדבר האסור, גם לדבר המותר, וכרגע אני רוצה להשתמש לדבר המותר. זה מותר, רוב השירות. נכון, השאלה, מה רוב תשמישו? מה רוב תשמישו? לא, היום אתה צודק, היום זה כבר לא מצוי. אתה גם לא יכול לפתוח את הדלת. למה לא? אתה פותח את הדלת, נדלק האור הפנימי. אה, כן, בסדר. כן, כן, כן. כל הציור הזה הוא לא מצוי בכלל בזמננו. אתה יכול להתק לפני שבת. לא, זה לא מצוי, זה לא מצוי. מי ינתק מערב שבת את האור וידליק, פתח את הדלת? לא מצאנו ולא ראינו. טוב. תפילין. תפילין. האם תפילין דינם ככלי שמלכתו לאיסור או לא? המגן אברהם כותב, בהלכות תפילין, שאם אדם מניח תפילין בשבת לשם מצד תפילין, הוא עובר על איסור של בל תוסיף. למה? כי שבת זה לא זמן תפילין. בדיוק. דעות על ידיך ושבת זהות. אבל אם הוא יניח, אומר המגן אברהם, בשבת, אז הוא עובר על איסור של בל תוסיף. לפי זה יוצא, אומר המגן אברהם, שיש איסור להניח תפילין בשבת. איסור ממש. איזה איסור של בל תוסיף? כל שהוא מכוון לשם מצוות תפילין. לפי זה אומר מגן אברהם, אם יש איסור להניח תפילין בשבת, אז יהיה אסור לי לטלטל את התפילין, אלא יצור גופו מקומו, כדין כן שמלכתו לאיסור. כי אם אסור לי להניח תפילין בשבת, אז זה כן שמלכתו לאיסור. מצד שני, אפשר לומר לא, אפשר להתלמד בו, אפשר ללמד בו. ואם הוא יניח שלא לשם מצוות תפילין, כתוב בתוסות במסכת ביצה, שהוא לא עובר על שום איסור, אין בזה בל תוסיף. אז אולי יש כן צד יותר לטלטל את התפילין הללו. ויש בזה מערכה לקראת מערכה. יש בזה, יש פוסקים שאומרים, תפילין זה כלי שמלכתו לאיסור. כך באמת פוסק מגן אברהם והתז, שדינו ככלי שמלכתו לאיסור. מצד שני, הבית יוסף, בתחילת סימן שנחית, מביא ספר שנקרא ספר המקדש, שהוא רוצה להוכיח מהגמרא בביצה דף ט"ו, סוגיה שהזכרתי לכם מקודם, שאין איסור לטלטל תפילין בשבת. אין איסור. הגמרא אומרת שאם אדם מצא תפילין המוטלים בביזיון, אז מניחם זוג זוג ומביאם, כן, מניחם, לובש אותה ומניח אותם בבית הקרוב. זאת אומרת, הוא איכשהו מגיע מיד לעיר או לפתח העיר, מניח את התפילין שם. למה? משום ביזיון התירו לו. אז אומר לך אורה, איך הוא מטלטל את התפילין הללו? אז הנה מכאן ראיה שבשעת הדחק, במקום צורך, הפסד או ביזיון וכיוצא בזה, אז יהיה מותר. יותר מזה, בספר המכתם שם בסוגיה כתוב שללמד אחרים יהיה מותר. נגיד עכשיו אחד, לא יודע, אני אנח תפילין. לא יודע. הוא אחד, שמע, תלמד אותי. נגיד עכשיו צייר ציור קצת רחוק, כן? ציור רחוק. נגיד אתה יושב בבית ביום שבת, אוכל את הסכנה של שבת, ושר שירי שבת, השתבח שמולד. להתענג בתענוגים, ברבורים, סלב ודגים, וסכנה של המרוקאים. ואתה מבסוט, כן? שר שירי שבת, אוכל סכנה. פתאום דפיקות בדלת. אתה כאן לפתוח את הדלת, מי אתה רואה? חבר, חבר, חבר שלך, חבר ילדות, שהוא לא שומר תורה מצוות, בא לבקר אותך בשבת. מה אתה עושה פה? הוא אומר, שמע, עשינו פה טיולי ג'יפים באזור, ונזכרתי שאתה גר פה, אמרתי, בוא נבקר, נעשה ביקור. בחבות, פאדל, תכנס, בדיוק באת בזמן, סכנה ושירי שבת וזה, אחרי יושב איתו וזה, ואז מתחיל לדבר איתו על יהדות. ההוא, הסכנה עשתה לו משהו. שתבר שמו לעד, הסכנה החזירה אותו בתשובה. הוא אומר לו, תשמע, אני מקנה בך. הוא אומר, אתה יודע מה? אין בעיה. ההוא מתחיל לדבר איתו על מצוות. איזה מצווה מתחיל לדבר איתו? תפילין. הוא אומר לו, דבר ראשון, צריך לעשות תפילין, חוץ משבת. הוא אומר לו, אני לא יודע להניח תפילין. הוא אומר לו, תביא את התפילין, אני אלמד אותך עכשיו. עכשיו שבת, מה אתה למד אותו להניח תפילין? מה אתם אומרים? יהיה מותר או לא? אם זה אחד כזה, שהוא יעלם מוצאי שבת, אין סיכוי שהוא ילמד בדרך אחרת, ואין סיכוי שהוא יניח תפילין אם לא תלמד אותו עכשיו. אז אפשר ללמד אותו תפילין. אפשר ללמד אותו להניח תפילין. למה? כי לא בהכרח שתפילין זה מוקצה.
יכול להיות שתפילין זה כלי שמלאכתו להיתר, להתלמד בהם, כמו שלמדנו בשיעורים הקודמים, מזוזה, הוגת, יכול להיות כל הדברים הללו, מגילת אסתר, למה זה לא מוקצה, למה זה כלי שמלאכתו להיתר? כיוון שאומרים להתלמד בו, אפשר ללמוד מהם. גם תפילין, אפשר ללמוד איך נראה ריבוע של תפילין, איך נראה שין של תפילין, מה זה צבע שחור, איך נראה רצועה, מה זה הטיטורה, מה זה המעברת, כל הדברים האלו שאדם לומד לכל תפילין יכול ללמוד אותם. גם הפרשיות עצמן, אפשר להתלמד בהם. אז יכול להוציא את התפילין מהתיק שלהם, ולמד אותו להניח תפילין ביום שבת. אם הוא אומר מחר אני בא ללמוד זכר. אז זה משהו אחר. ידחה אותו? כן, ידחה אותו. יש כאלה שרצו להגיד שאם לא, עכשיו הם מתי. ילד שלומד לבר מצווה ורוצה לתרגל בשבת, יכול? רוצה מה? לתרגל. לא, לא, לא. ילד? לא, לא. לא, לא להגזים, לא להגזים, רבי ניסים. ציירתי ציור, ראית איזה ציור ציירתי? שאחד, טיול ג'יפים בשבת, משהו קיצוני, משהו כזה. לא הבנתי למה עשתים בבית הראשון של הארץ, אם כבר זה עלה עוד כבר לצלור. כי מינימום, יתירו לך מינימום, לצמצם ביתר, לא יותר מדי. רק שום ביזיון, יתירו לו, לא יותר מזה. נדעו לך להסתובב מבועד איפה שאתה צריך. אז אולי זה קשור לחתור לאיסור. אכן תפילין, המסקנה היא, תפילין המסקנה היא שרק במקום צורך שיהיו מוטלים בביזיון או הפסד, יהיה מותר לטלטל אותם. לדוגמה, לפני, ללמוד על התפילין זה דעה בראשונים. זה דעה בראשונים, ספר המכתם, כמו שהזכרתי מקודם, הוא אומר שמותר. לפני הרבה שנים, היינו בשבת עם ארגון ערכים. יוצאנו את הקהילה שלנו עם ארגון ערכים ביחד לשבת חיזוק. והנה, בליל שבת, אחד מהפעילים בארגון בא אליי. הוא אומר לי, תשמע, אני שכחתי את התפילין שלי, את התיק של התפילין שלי, בחדר אוכל, במטבח, חדר אוכל. עכשיו, יש שם פועלים. אני לא יודע מה הם יעשו עם התפילין. יזרקו אותם, יגנבו אותם, לא יודע מה יהיה. האם מותר לי לטלטל אותם או לא? התשובה היא כן. מותר לו ללכת, לתפוס את התפילין, לקחת את התפילין, לטלטל אותם, להניח אותם בחדר שלו. יש עוד אפשרות, על ידי גוי. לקרוא לגוי, שגוי ייקח את זה ויניח לו את זה בחדר. טלטול מוקצה מותר על ידי גוי. למה? כי מוקצה זה דרבנן. ואמירה לגוי, דרבנן, אז זה שבות, זה שבות, מקום צורך, מקום הפסד ממון. תפילין זה ודאי הפסד ממון, תפילין זה לא דבר קרה איזה. בפרט שאנחנו, ברוך השם, מי שלומד, מי שקובע את אמנת תורה, יודע שתפילין לא קונים בשקל וחצי. כמו שאלף, לא פעם ולא פעם אני רוצה לדבר עם אנשים, אז הוא אומר לך, תביא משהו, אתה יודע, משהו בזול כזה, לא, אל תגזים כאילו עם ה... אז אתה שאתה צריך להסביר לו מה זה תפילין. אותו דבר עם מזוזות. תשמע, תביא משהו ככה, אתה יודע, כשר, לא צריך שיהיה מעודר. למה לא צריך שיהיה כשר, שיהיה מעודר? בכלים סניטריים, הידרת הכי הרבה שיש. בקרמיקה, למאדרין מן המאדרין. בגבס, בספוטין, למאדרין מן המאדרין. הגעת למזוזה ולתפילין, תשמע, תביא חפיף, תביא מה שיש. מה זה, מה זה לימונים? מה זה, זה, אתה קונה אורז? אתה קונה תפילין, אתה קונה מזוזה, שישמור לך לבית. כתוב בגמרא, בירושלמי, שהיה אחד, קראו לו ארטיבן. הוא לא היה מרטיב במיטה, זה הגוי הזה. הוא היה עשיר, היה מלך. אז הוא שלח לרבי, רבי יהודה הנשיא, הוא שלח לו יהלומים, אבנים טובות ויהלומים. אז רבי שלח לו כהוקרה מזוזה. אז שלח לו, מה אתה שולח לי? אני שולח לך אבנים טובות ומרגליות, אתה שולח לי מזוזה? אמר לו רבי, אתה שולח לי דבר שאני צריך לשמור עליו. ואני שולח לך דבר ששומר עליך. תראו גם בלקוטי מוהר"ן, רבי נחמן מברסלב כותב בתורה כ"ג, שעל ידי מצוות מזוזה מבטלים תאוות ממון. כך הוא כותב. זה מצווה גדולה, מצוות עשה מהתורה, מזוזה. בדיוק השבוע, סליחה, סוף שבוע שעבר, מישהו נתן לי איזה מזוזה, כמה מזוזות בסקית, אז שלחנו את זה לבדיקה, כשהוא החזיר לי את הסקית, אני מסתכל, רואה מזוזה, כזאת היא קטנה, ממש ככה קטנה. אתה אומר, איך יכול להיות שאנשים קונים כאלה מזוזות קטנות? אותו דבר תפילין, תביא מה שיש, תביא מה שבזול. זה העולם הזה ועולם הבא. זה המצוות שאדם לוקח איתו, חיי עולם הזה וחיי עולם הבא. אז כיוון שכן, זה ודאי נקרא הפסד ממון. תפילין עולות $500, $600, $1,000, יש גם יותר. תלוי מי הסופר, תלוי כמה הוא בקיא בהלכה, תלוי ביראת שמיים שלו.
אז אתה משקיע בזה, זה דבר יקר. אם זה דבר יקר, זה הפסד ממון. אתה יכול להגיד לגוי. דרך אגב, מותר לומר לגוי לטלטל מוקצה בשבת, כל סוגי המוקצה. גם מוקצה מחמת חסרון כיס. כן? וכן שאר סוגי המוקצה, גם כלי שמחתו לאיסור שדיברנו עליו עכשיו. למה? כי זה כמו שאמרנו, זה שבות דשבות, מקום סב, מקום סב, מקום צורך. יש כאלה אומרים שיהיה מותר לטלטל ברגל. יש חזוניש כזה, מביא בהערות שלו על סימן רסה מחבב. מה שזה נקרא טלטול כלי אחר יד, בדיוק, זה נקרא טלטול בשינוי. טלטול מן הצד. אז טלטול מן הצד, כלי אחר יד זה מותר. מה מה? מה בגופו? עצמו, ביד גם, צורה כזו. היה לו דבר על המיטה. מה אמרתי? לא הבנתי. טלטול כלאחר יד. מה זה כלאחר יד? או במרפק, או ברגל, בשינוי. אפילו בגופו, כן. אפילו שהוא עושה את זה, ברגל שלו. למה זה מותר? כיוון שלא כדרכו. זה שינוי, שלא כדרכו. השולחן ערוך כותב מפורש, שכל האיסור לטלטל מוקצה, זה דווקא כדרכו. אבל שלא כדרכו מותר. רק ברגל זה מחלוקת. חזוניש אומר מותר, הגרא אומר אסור. משנה ברורה, סליחה. משנה ברורה אומר אסור. החזוניש מתיר. חזוניש אומר, זה נקרא טלטול. זה נקרא טלטול כאילו בשינוי. כן, כלאחר יד. אז לכן באמת, אפשר לטלטל במקום צורך גדול, ברגל. אם יש לו צורך לטלטל דבר מסוים, לטלטל ברגל. תפילין לא יטלטל ברגל. זה ביזיון. אני עושה כזה דבר ברגל, זה נראה... אלא הכוונה בדברים אחרים, כמו שדיברנו מקודם. כלים שמנחתם לאיסור, יכול לטלטל אותם ברגל, או בשינוי, או על ידי גוי, או אם זה כלים שמנחתו לאיסור, עצור גופו מקומו. כמו שאמרנו, מה ביזיון ומה? על ידי גוי. מה, בתפילין? אתה מבקש ממנו שיקח את זה לחדר שלו, שיקח את זה לבית שלו. זה הדבר שנראה הכי הכי ריאלי לעשות אותו. אם אין גוי, אז לא צריך להסתבך. אמרנו מקודם שתפילין, עיקר הדין מותר לטלטל אותם. זה נקרא צורך, זה נקרא ביזיון, אז מותר לטלטל אותם, אפילו הישראל, לא צריך גוי. קטן, יש לו שימוש? מה? עם קטן, אפשר להתאמש? הוא שואל, האם מותר לתת לקטן לטלטל מוקצה? מה אתם אומרים? יפה מאוד. כתוב בשולחן ערוך, בסימן שין ממגימל, שאסור לתת איסור לקטן בידיים, ואפילו איסור שעשו מדברי סופרים. כך פוסק הרמב״ם, כך פסק מרן. לכן, להגיד לילד קטן לטלטל מוקצה, אסור. הוא לא גוי של שבת, הוא גם לא קוף. הוא ילד יהודי שהוא עתיד להיות חייב במצוות. ואתה מחויב לחנכו לתורה ומצוות ולא להרגילו בחילולי שבת. ואפילו שזה רק איסור דרבנן. הגיע לגיל חינוך. לכן, הגיע לגיל חינוך, אז יש הרבה פוסקים שמתירים, ומתירים גם יותר מזה. אבל נגיד שיגיע גיל חינוך, אין שום יותר לומר לילד קטן לטלטל מוקצה. אין יותר כזה. בעזרת השם יתברך, בשבת הקרובה, אנחנו נקרא את פרשת העקדה. פרשת העקדה זה אחד מהניסיונות, אם לא הניסיון הגדול שבהם, מעשרה ניסיונות שנתעשה אברהם אבינו. בורא עולם בא לאברהם אבינו, ואומר לו, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק ולך לך אל ארץ המוריה ועלהו שם לעולה. אברהם אבינו בידי עליו התורה והשכם אברהם בבוקר. הגמרא למדה מכאן בפסחים דף ד', מכאן שזריזים מקדימים למצוות. כל ההלכה שזריזים מקדימים למצוות שלמדנו בכל ההלכה, בכל התורה, בכל ההלכות, זה מהשכמת הבוקר לעקדה. אברהם אבינו במצוות השם עליו קם ויוצא לדרך. ושהוא מגיע להר השם, איפה שהשם מראה לו איפה לעקוד את יצחק, כתוב שהוא בא ויעקוד את יצחק בנו, מעלה אותו לעולה על גבי המזבח, הוא בא לעקוד את יצחק בנו, ואז יוצא מלאך מן השמיים ומדבר עם אברהם אבינו. אומר לו המלאך לאברהם, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעשו מאומה. כולם יודעים, המדרש אומר שהוא אמר, טוב, אני לא אשחט אותו, אבל לפחות נעשה לו איזה פגם, איזה מום, משהו שיחשב לי. אל תעשו לו מאומה, מאומה זה מום. אל תעשו לו אפילו מום, שום דבר. טוב. אברהם אבינו
שומע את המלאך שאומר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. מעניין. אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. שואל הגאון רבי חיים פלאג'י, זכר צדיק לברכה, שאלה חזקה מאוד. אנחנו יודעים ששם הוויה זה רחמים. שם אלוקים זה דין. אברהם אבינו הוא איש החסד. כמו שאומר הנביא, חסד לאברהם. אמת ליעקב, חסד לאברהם. אנחנו מזכירים את זה בתפילה גם. אברהם אבינו כל כולו חסד. כל כולו רחמים. כל כולו חמלה. אברהם מגייר את האנשים. ממה זה נובע? מהאהבה שיש לו לבריות. מאהבת השם שיש לו. והייתה אשל. אכילה, שתייה, לינה, לוויה. אברהם אבינו מאכיל ומשקה. מגייר אלפים ורבבות. מקרב אותם ומכניס אותם תחת כנפי השכינה. כל זה ממידת חסדו ומידת טובו של אברהם אבינו. כל כולו, כל המהות של אברהם אבינו זה חסד. ועכשיו, בא המלאך ואומר לו, אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה... יראה אלוקים? כי יראה אלוקים כאילו אתה עובד את השם בדין? לא מובן. אומר רבי חיים פלאג'י יסוד גדול, שהוא ילמד אותנו מוסר השכל לכל העבודת השם שלנו, בכל החיים. אומר, ידוע שכל מקום שכתוב בתנך, שמוזכר בתנך ברית, מוזכר קריטה. כמו שאנחנו אומרים, ויחרות אמו הברית. ויחרטו שניהם ברית. וחרות אמו הברית. יפה, עכשיו זה יתרוץ. שאלה טובה. במה שעכשיו אני מסביר, נתרץ גם את הקושייה של כבודו. מה זה אתה ידעתי? רק עכשיו? נכון? רק עכשיו ידעתי כל מה שעבר אברהם אבינו. אנחנו יודעים שירא שמיים. אז כל מקום שכתוב ברית, שימו לב, כתוב איתו את המילה לכרות. ולכאורה, שואל רב חיים פלאג'י, זה לכאורה שני מילים שסותרות אחת את השנייה. למה? ברית זה סוג של קשר. זה סוג של חיבור. כמו שעושים ברית, אז התינוק מתחבר לאלוקות, מתחבר ליהדות. חתן וכלה באים בברית הנישואין. חיבור. חיבור, סוג של חיבור. וכן, מה שהיה עם אברהם אבינו, ברית בין הבתרים. אברהם אבינו מתגלה לו השם, מתגלה לו את כל העתיד של עם ישראל, את כל הגלויות, ואז הוא עושה איתו ברית. ברית לחיי נצח, לחיי עולם. אז ברית זה סוג של חיבור, סוג של קשר. מצד שני, וחרות עמו הברית, לכרות זה סוג של ניתוק. זה בדיוק ההפך מברית. לכאורה, זה שני מושגים שסותרים אחד את השני. והפלא הגדול הוא שבכל מקום הם הולכים ביחד. וחרות עמו הברית. אומר רבי חיים פלאג'י, יסוד גדול מאוד. הוא אומר, אי אפשר לזכות לחיבור וקשר בלי שתכרות מעצמך משהו. אתה רוצה ברית בחיי הנישואין עם אשתך, אתה צריך לכרות מעצמך משהו. לוותר. רצון, ויתור, לתת מעצמך, להקריב מעצמך. אומר אברהם אבינו, הוא איש החסד. אין כמוהו בחסד. יפה מאוד. אבל אברהם אבינו נולד שכל כולו חסד. זה לא חידוש כל כך גדול שאתה איש חסד, כי ככה יש בדי-אן-אי שלך. בדי-אן-אי שלך, תתקח דם של אברהם אבינו, תראה הכל חסדים. חסד, חסד, חסד. אתה חזק בחסד אברהם אבינו. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, אברהם, זה שאתה בעל חסד, זה שאתה בעל נתינה, בעל אהבה, זה אני יודע. אני בראתי אותך. אני יודע מי אתה. אבל אני רוצה לנסות אותך בניסיון שהוא בדיוק ההפך מהמהות שלך. אתה יודע מה הוא? אני רוצה שתהיה אכזרי. אני רוצה שאתה תהיה שוחט. אבל את מי תשחט? את הבן שלך. וואו. זה בדיוק הדוגמה הקיצונית ממה שהוא. יש מה שאברהם אבינו. אברהם אבינו כל כולו חסד וחמלה ורחמים. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לאברהם אבינו, קח נא את בנך, את יחידך שאהבת, ותשחט אותו. תעלה אותו קורבן. ראש העולם. היה אברהם אבינו צריך לומר לקדוש ברוך הוא, ראש העולם, כזה דבר אתה מבקש ממני? לא. אם אתה רוצה שאני אעשה חסדים, אתה יודע מה אני מוכן לפתוח? עוד אשל. עוד אוהל. עוד 10 אוהלים.
אין בעיה. אבל לעשות כזה דבר, זה בדיוק ההפך ממני. אבל אברהם אבינו לא בא בטענות. וישכם אברהם בבוקר. אומר, למה אני עושה את זה? כי השם ציווה. אז אומר הפריים פלאג'י, למה אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה? כי עכשיו בעקדה התחדש לנו שאברהם אבינו עובד את השם באלוקים. לא רק כשהוא עובד בחסד ובחמלה וברחמים. גם בדין הוא עובד את הקדוש ברוך הוא. גם הוא בעצמו מתלבש במלבושים של אכזריות, של דין. למה? כי הקדוש ברוך הוא ציווה. אברהם אבינו מלמד אותנו בזה יסוד גדול לחיים. כשהשם יתברך מבקש מאיתנו או מצווה אותנו לעשות איזשהו דבר, אפילו שזה נוגד את ההבנה שלי, את התפיסה שלי, את השקפת העולם שלי, זה גם נוגד את מי שאני באמת, את התאוות שלי, את הרצונות שלי, את המידות שלי, אני צריך לעשות את זה. ואדרבה, הניסיון, עמידה בניסיון ניכרת דווקא בדבר שאתה חלש בו, לא בדבר שאתה חזק בו. אברהם אבין אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני פושט את מלבושי החסד ואני לובש מלבושי דין. אני לובש עכשיו מעיל חליפה שנקראת חליפת אכזריות ודין במצוות השם עליי, כי אתה השם ציווית. אברהם אבינו נקרא אברהם מואבי, כך אומר עליו הנביא. אברהם מואבי. אברהם נקרא איתן האזרחי. מה זה איתן? חזק. איתן האזרחי. למה חזק? כי אברהם אבינו נלחם נגד כל העולם. כל העולם. על היהדות הוא נבחר, הוא נלחם בכולם. אברהם אבינו אומר, תשמע, אני יכול להיות לוחם, אני יכול להיות בעל חסד, הכל טוב ויפה. אבל ברגע שאני מקבל ציווי אלוקי, אני עושה מה שהשם מצווה אותי. זה כן טוב לי, קל לי, זה לא מה שאני, זה לא מי שאני, זה לא משנה. אני שם את הכל בצד, אני עושה מה שהשם רוצה. זה בעצם מצוות תפילין. אותו יסוד זה מצוות תפילין. למה? תפילין, יש לנו תפילין של יד ותפילין של ראש. כשאתה עמלות על ידיך, היו לו תוטפות בין עיניך. חז"ל אומרים שכשיצאו עם ישראל למלחמה נגד המדיינים, ניצחו. בזכות מה ניצחו? ניצחו בזכות שלא הקדימו תפילין של ראש לתפילין של יד. אז לפי הפשט, זה עבירה. התורה אמרה, יש סדר להנחת תפילין. לאות על ידיך, אחרי זה תוטפות בעיניך, מה אתה עושה הפוך? באמת גם השולחן ערוך פוסק. מרן כותב בשולחן ערוך, שאם אדם מוציא תפילין של ראש קודם, יחזיר אותם. למה? כי התורה הקפידה על הסדר. יש דעה אחת, אני מוקה אוסף. הוא חולק. הוא אומר, רוצה אתה כבר תניח תפילין של ראש. מרן לא פוסק ככה, למה? יש סדר. אז לפי ההלכה, יש סדר. קודם יד, אחרי זה ראש. באים חז"ל במדרש ואומרים, אתה יודע למה ניצחו עם ישראל במלחמה? שלא הקדימו תפילין של יד, תפילין של ראש. לפי הפשט זה כמו שאמרנו, זה סדר של הנחת תפילין. אבל לפי הדרש, זה היסוד שאמרנו מקודם. יד זה מעשים. ראש זה מחשבה, זה הבנה. באים חז"ל ואומרים, אתה יודע בזכות מה ניצחו אבותינו במלחמה? שלא הקדימו ראש ליד. מה שהשם ציווה אותם הם קודם כל עשו. אחרי זה נחשוב. וזה בדיוק היסוד של נעשה ונשמע. יהודי עושה. למה? כי השם ציווה. אני לא מבין. אני לא תופס. אני לא, אין בזה תפיסה, אין בזה הבנה. לא צריך. השם ציווה, זה מה שאני עושה. זה מה שאברהם אבינו עומד אותם. לכן אומר הפיים פלאג'י, מובן טוב, למה בכל מקום שכתוב ברית כתוב את המילה קריטה. חרות אימו הברית וחרות אימו הברית. למה? כי באמת לזכות לברית עם השם יתברך, לחיבור עם הקדוש ברוך הוא, אתה חייב לוותר מעצמך ממה שאתה. אפילו שאתה חזק בחסד, ותר, שים את החסד בצד, עכשיו תהיה בחינה של דין. זה יכול להיות בכל דבר. הרבה אנשים אומרים, אני לא יודע למה הקדוש ברוך הוא מנסה אותי דווקא בדבר הזה, הרי הוא יודע שזה הדבר הכי קשה לי. בדיוק הנקודה. הקדוש ברוך הוא לא ינסה אותך בדבר שאתה חזק בו. בדבר שאתה טוב בו. זה לא ניסיון, לזה אתה יכול לקרוא ניסיון. השם מנסה את האדם בדבר שהוא חלש,
שהוא יודע שהוא לא, שהוא לא מה ש... זה לא זה, זה לא אתה, זה לא הבחינה שלך. דווקא בזה השם מנסה אותך. עכשיו, אדם יכול לבוא לקדוש ברוך הוא בטענה ולהגיד לו, דווקא בזה אתה מנסה אותי, אתה יודע הרי שאני לא יכול לעמוד בזה, אתה יודע שאני חלש בזה. זה גוף מה שהשם אומר לאדם. הקדוש ברוך הוא פונה לאדם ואומר לו, אני יודע שאתה לא כזה, אבל בדיוק בגלל זה אני מנסה אותך בדבר הזה. עכשיו, למה באמת? אז כתוב בספרים שיש עניין להוציא מן הכוח אל הפועל את כל הכוחות שיש באדם. אם אדם לא יבוא לידי ניסיון, לעולם הוא לא יוציא מן הכוח אל הפועל את הניסיונות, את הכלים שלו, את המידות הטובות שיש לו. הניסיון בא לעזור לך לגלות מי אתה. כשבא לאדם ניסיון, פתאום פורץ החוצה איזה כוח פתאום חדש שהוא לא ידע עליו, שהוא לא הכיר אותו. ורק השם יודע מזה. לכן השם מנסה אותך דווקא בדבר שקשה לך. דווקא בדבר שאתה אומר, למה דווקא בזה? למה דווקא בזה? דווקא בזה אני אנסה אותך. יסוד גדול מאוד לעבודת השם. כל החיים של האדם. יש לנו ניסיונות, יש לנו לפעמים דברים שאנחנו אומרים, לא מסוגל, לא יכול, לא בשבילי. זה בדיוק מה שהשם רוצה, שמה שאתה לא יכול, מה שלא בשבילך, בדיוק בזה תעבוד אותו. דווקא בזה תעבוד אותו. וחרות עם רפית. וזה נכון גם לכל עניין בחיים, כמו לדוגמה, חיים נישואין. אנשים רוצים שבאמת יהיה להם קשר טוב עם האישה שלהם. רוצים לחיות חיים טובים. מה הבעיה? קשה. צריך הקרבה. מחרות עם הברית. צריך להקריב. אתה צריך לתת מעצמך, זה הקריטה, זה הוויתור. אתה צריך לתת מעצמך כדי לזכות שיהיה קשר טוב, שיהיה חיבור טוב. וזה בכל דבר. שימו לב, דבר שהאדם משקיע בו, דבר שהאדם נותן מעצמו, הוא מתחבר לדבר הזה. זה הופך להיות חלק ממנו. כמו שכתוב ברב דסלר, שהנתינה יוצרת אהבה. מה זה אהבה? אהבה זה לא כמו שאנשים חושבים, של כל מיני דברים פיזיים וגשמיים. או מתנות וכיוצא בזה. מתנות זה אמצעי, זה סוג של נתינה. הנתינה הזאת יוצרת אהבה. הרב דסלר אומר, ככל שאתה משקיע, ככל שאתה נותן יותר, אפילו שזה נגד רצונך, אפילו שזה קשה לך, זה בדיוק הנקודה, ככה אתה בונה את הקשר. וזה בחיי נישואין, וזה בכל דבר ועניין בחיים. אחר כך כתוב, בסוף כתוב, כי ברך ברכך וארבע הרבה זרעך ככוכבי השמיים. המלאך מברך אותו. מתי המלאך מברך אותו? כתוב כשאברהם אבינו לקח את העיל. היום זה היה היארצייט של הרב רבי יהודה צדקה. הגאון הרב יהודה צדקה זצ"ל ראש ישיבת פורת יוסף. י"ב מרחשוון. הרב צדקה מספר סיפור על הרב רבריה לוין. זכר צדיק יברכה, חמיו של מרן הרב אלישיב, רבה של ירושלים, ידוע שהוא היה הרב של האסירים. בזמן שהבריטים היו בארץ, היה לו אישור מיוחד להיכנס לכלא ולעודד ולדבר עם האסירים. היה לו אישור מיוחד. ספרים עליו שפעם אחת הוא בא להיכנס, והשוטר האנגלי לא נתן לו. אז רב אריה לוין לא התייאש, חיפץ ככה איזה פרצה וקפץ. קפץ לתוך הבית האסורים, וישב עם אחד האסירים, דיבר על ליבו וחיזק אותו, עודד אותו. לכאורה, אם יהיה אפשר, אי אפשר. בוא נלך הביתה. אבל בריה לוין אמר, אני יכול ללכת הביתה. אני יכול גם תרץ את עצמי. הנה, הוא לא נתן לי להיכנס. אבל מה יהיה עם אותו אסיר? מה יהיה עם החיזוק שלו? מה יהיה עם העידוד שלו? אז מה עשה בריה לוין? קפץ בפנים. אפילו שהוא הסתכן בזה. אומר הרב צדקה זצ"ל, את אותו רעיון אנחנו רואים בעקדה. הקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו, אומר לו, תקריב את יצחק. ואז יוצא מלאך מהשמיים, אומר לו, אל תשלח את חננה, אבל תעשו מאומה. אברהם אבינו יכול ללכת הביתה. הנה, יש לי פטור, קיבלתי פטור. מה אברהם אבינו עושה? וישא אברהם את עיניו, וירא והנה, עיל אחר נאחז בסבך. הוא לוקח את העיל הזה, והוא מקריב אותו על גבי המזבח. מישהו ביקש ממך להקריב את העיל הזה? מישהו ביקש ממך? נכון, לא ביקשו ממני, אבל הרי הקדוש ברוך הוא רצה שאני אתן לו משהו. הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה בשבילו משהו, אז אני חייב לצאת, חייב לתת משהו. אומר הרב צדקה, מתי באה הברכה? אחרי שהוא הקריב את העיל. לא אחרי שהוא הקריב את יצחק. איך יכול להיות? מה ניסיון יותר גדול ממה? להקריב את הבן? בר מינן? או להקריב את העיל? אין שאלה בכלל. בכל זאת, מתי באו הברכות? אחרי שהוא הקריב את העיל. למה? כי את זה לא ביקשו ממך. אומר הרב צדקה, זה כמו ההנהגה של הרב אריה לוין.
יכולת ללכת. לא ביקשו ממך. הוא עשה מסירות נפש. הקדוש ברוך הוא אומר, מה שאתה צריך לעשות, אתה צריך לעשות. שאתה חייב לעשות, אתה חייב לעשות. אבל מה שאתה לא חייב, אתה יכול להגיש קוסטל לאבא שלך. אתה יכול להביא לו גם איזה עוגה. כן? הוא לא ביקש עוגה. כן, אבל אני רוצה לתת לך עוגה. הקדוש ברוך הוא לא ביקש. נכון שלא ביקשת, אני רוצה לשמח אותך בורא עולם. צריך לעשות לך טוב. על הטוב הזה, על זה באו כל הברכות של אברהם אבינו. הרב צדקה זצ"ל אומר שעל פי היסוד הזה, מובן טוב למה אנחנו בראש השנה תוקעים בשופר. לכאורה, השופר, מה הוא אומר את הגמרא? זכר לאלו של יצחק אבינו. נכון? העקדה לא קשור על איל. עקדת יצחק לא קשור על איל. כתוב, ויקח את המאכלת. הוא היה צריך לקחת את הסכין, כן? ולשחוט אותו. ויקח את המאכלת. היינו צריכים, אומר הרב צדקה, בראש השנה להרים את הסכין. להביא סכין ככה יפה, גדולה, סכין שחיטה. נגיד, רבותיי, זה זכר לעקדת יצחק. זה מה שהיה בעקדה. לוקחים את השופר, תוקעים בשופר, אומרים, בשופר הזה, זכר לאלו שיצחק אבינו אברהם אבינו שלום. לא מובן. לא מובן, הם צריכים לקחת את הסכין. שהוא באמת, כל הברכות באו בו. למה תוקעים בשופר? אומר הרב צדקה, כי מצד אחד, נכון, אתה צריך לעשות גם מה שלא מקשים ממך. אבל מצד שני, העקדה היא זכר, השופר הוא זכר לעיל. לעיל. השופר זה של העיל. את מה שלא ביקשו ממך לעשות, אברהם אבינו עשית, זה יכול לעמוד כזכות לכל הדורות כולם, וזה לא רק זכות. כשאתם תוקעים בשופר בראש השנה, אני אזכר בעיל, לא אזכר בעקדת יצחק. נזכר בעיל עצמו שאת זה אברהם אבינו לא היה צריך לעשות. ואז הקדוש ברוך הוא עובר מכיסא הדין לכיסא רחמים. למה הוא עובר מכיסא הדין לכיסא רחמים? כי אברהם אבינו מה עשה? מרחמים לדין. הקדוש ברוך הוא אומר, יפה, אברהם אבינו אתה מוסר נפש, מצוות השם, כי אני ציוויתי אותך, אפילו שאתה בעל חסד, להיות עכשיו בבחינה של דין, לעשות את רצון השם, אז גם אני אעבור מכיסא הדין לכיסא רחמים. יהי רצון שזכות עקדת יצחק תעמוד לכל עם ישראל ולנו, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה הגשה אומר, הצדיק הקדוש ברוך הוא זקוק לצרף רבה בתורצות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. Thank you.